התרשמתי מאוד מהדברים של השר גלנט בדבר עניין של אכיפת שלטון החוק, ואכן כשר לביטחון לאומי רוממות שלטון החוק בעיניי. אבל לא יהיה חוק אחד לערבים וחוק אחד ליהודים, אין דבר כזה. וכשצריך לאכוף חוק, צריך לאכוף חוק גם על חנאל אחמר, גם על עשרות מאחזים בלתי חוקיים של ערבים שמוקמים. חוק זה חוק, לא תהיה כאן אפליה.